היי, גם אני שמאלנית, ממש כמוכם. אז בואו נדבר על עצמנו, בואו נתבונן רגע פנימה. לאורך השנים קראו לנו בכל מיני שמות גנאי. גיס חמישי, סוחרי ישראל, חמוצים, שמאלנית, פושעי אוסלו, בוגדים, יפי נפש, קפוצי תחת. Fair enough, נניח שהכל הוגן באהבה ובמלחמה. אבל מה לגבינו? למה אנחנו כל כך ממהרים לאמץ את השפה שהומצאה בשביל להקטין ולהוציא אותנו מהמיינסטרים? מציגים את עצמכם כשמאלנים בוגדים, עוכרי ישראל, תפסיקו. מה אני אעשה? אני חמוצה כזאת. חלס, זה לא חמוד יותר. אתם לא רואים את נוער הגבעות מציגים את עצמם בחיבה מתנחבלים. גם לא בהומור, ובצדק. מודעות עצמית, הומור עצמי מעולה. רק בואו לא נשפוך את השמאל עם מי האמבטיה. יש לכם ערכים הומניסטיים ותפיסה שוויונית, הכל בסדר. לא צריך להתנסה, אבל איזו זקיפות קומה, קצת תחושת ערך עצמי. באיזשהו שלב האירוניה נגמרת, ונשארות רק המילים המכוערות שמסמנות אתכם. המילים שלא אתם בחרתם בשביל לתאר את עצמכם. חן. חם? חן? מילים וכינויים שכבר הפכו שקופים מרוב שנורמלו לתוך השיח היומיומי. בכנסת קוראים לכם בוגדים. אז מה נסגר עם ההקטנה העצמית? לא מוכרחים לחבק את התבוסתנות? באמת, תשאירו את הלחייה השנייה לקדושים. ואל תספרו לעצמכם שזה בדיוק כמו שאפרו-אמריקאים קוראים לעצמם ואחד לשני ניגר. זה לא. המילה ניגר הייתה צריכה לעשות סיבוב שלם כדי לחזור מהדיכוי וההשפלה למילה שיש בה כוח וגאווה. אנחנו עוד לא שם, חברים. עוד לא. אנחנו עדיין עמוק בהתפלשות בבוץ. אז קדימה, זה הזמן שלכם לזהור. הטיימינג הוא עכשיו. אז קומו מהלפטופ או מכל מקום אחר במקרה שאתם לא קלישאה, ותגידו בקול, אני שמאל, וזה אחלה. נתחיל מכאן. נראה לאן זה יתגלגל.